ברחוב פרישמן, תל אביב, שעתיים לפני הסגר השלישי. כמו שאתם יכולים לראות, העולם מתנהג כרגיל, ויש לי רגע שמחר הוא מתנהג אותו דבר, אני אבוא פה מחר, אני רק לראות מה קורה פה. השמש מדהימה והשבוע יהיה שבוע ללא גשם. אני כבר לא יודע מה להגיד. מאמינים לחוף? מאמינים להצערה של הממשלה או לא מאמינים? צד אחד יש עלייה מאוד חדה בחולים, אבל זה במגזר הערבי ובמגזר החרדי. האם כולנו נאנשים, האם לא, זה באמת שאלות שאין לי תשובות אליהן. אני כמובן אנסה להקפיד כמה שיותר, לפחות עד שאני אקבל את החיסון. יותר מ-250 אלף איש מהגיל 60 ומעלה כבר קיבלו את החיסון. אני עוד לא שם, לצערי. ביום ראשון הקרוב, הראשון לראשון, היום שישי הקרוב, הראשון לראשון, אני לוקח את אמא שלי להתחסן. אני מאושר עבורה, באמת מאושר עבורה. תראו איזה שבוע מצפה לנו, שבוע מדהים. אז אני עושה ספורט, הולך ומקליט, הולך ומתעד. אם אתם אוהבים את התיעוד, רוצים לראות עוד 18 אלף סרטים על ישראל, כמעט בכל נושא, הרבה מהם בנושאים היסטוריים. אתם מוזמנים להיות חברים שלי ביוטיוב, ולשאול אותי כל שאלה שאתם רוצים. אז יאללה, נתראות לכם בסרט הבא. צחי.